בפרקים הקודמים של נינג'אגו. מאסטר הוא מזדקן במהירות. הסימן של אבא שלנו נמצא על כל קסדת לוחם ורמיליון שמצאנו. זוז כבר איש זקן. הוא חייב להיות שם למטה איפשהו. וסיירוס בורג. ניה, ההורים שלנו? הם חיים. פרק 72, עצירה ותוצאה. ואם נעשה את זה נכון, נוכל למצוא את מאסטר וו, להציל את סיירוס בורג, לחלץ את כל מי שנחטפו, ולעצור את קרקס והקרוניקס. אבל זה ידרוש מאיתנו מיקוד, התגנבות, ריכוז וביצוע מדויק. ואיפה החילזון בסיפור הזה? איזה חילזון? החילזון הזה, הוא גדול כל כך. דוחה. היי חבר'ה, מה פספסנו? כל השתגע בגלל חילזון. ולא התפירט את תוכנית ההתקפה. אמרתי כבר שכל השתגע. כמו שאמרתי, זיין ישתמש בחיישנים שלו כדי לאתר את סיירוס בורג, בזמן שג'יי וקול יצילו את העובדים מהמחסן. אני אמצא את מאסטר וו, שבטח נמצא בתא מעצר. קאי וניה, לכם יש את העבודה הכי קשה. לאתר את קרקס והקרוניקס. אז אתם תיקחו את המפה. נוכל לעשות את זה, נכון קאי? בסיסים, תא מעצר, קאי? זה חדר האוכל ו... מה זה? קאי! מה? כן, כן, הבנו. קדימה. תזכרו, התגנבות זה המפתח. כולם יודעים מה הם עושים? אני על זה. כן. חיובי. או, כן. אני יודע בדיוק מה אני עושה. בהצלחה. בלי לחץ, אבל נינג'אגו כולה תלויה רק בנו. הכמות שלכם גדולה, אבל הם לא יספיקו. אגרוף הזמן התהפך. הכוח שלי חזר. אני אציל את נינג'אגו. מיסאקו. למה אכזבת אותי? אני עשיתי טעות. שגיאה בשיפוט. הייתי צריך לספר לך שאני אוהב אותך לפני שהלכת אל... ארמדון? נתת לי ליפול לאפלה, אחי. אתה אכזבת גם אותי. ואותי. מאורו, אני לא מבין. אתה לא מבין איך במקום ההצלחה הגדולה שלך, התלמיד שלך הפך לכישלון גדול ביותר? עשית טעויות רבות, מאסטר. טעויות רבות. פעני האחרונה. המנזר. לא היית צריך לבוא לבדך, איש זקן. יכולנו לעזור, מאסטר. לא היית חייב להתמודד מולו לבד. לא היית חייב להיות לבד. היהירות שלך הותירה אותך. לבד לגמרי. אני לבד. איזו בדיחה. אנחנו מפקדים. להשגיח על האדם הזה מתחת לרמה שלנו. איך הקרוניקס וקרקס יכלו להפוך את מקיה לאחראית? הם מתעלמים מהאומץ שלנו, המסירות שלנו, הריכוז המאוחד שלנו. אני רעב. מה? פספסתי את ארוחת הבוקר. מקיה אמרה לנו לעולם לא להוריד את העיניים מהאסיר. אתה פשוט תצטרך להישאר רעב. אלא אם... פיקסל, תחפשי את החתימה הביומטרית של בורג. פיקסל? קדימה, זיין. היא עדיין מנוצקת, תתמודד עם זה. תעשה חיפוש משלך. מטרה הושגה. ננעל. אני לא חושב שנוכל להיכנס מהכניסה הראשית. טוב, אתה יודע, זה אפשרי, אבל אני בספק שלהילחם בחצי מלוחמי ורמיליון יהיה טוב לתוכנית ההתגנבות של לורית. לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב! חייבים לאהוב גגות. אף פעם לא שומרים עליהם. וואו!
מה זה? מה זה? באנו לעזור, אנחנו... נינג'ות! אנחנו ניצלנו! מה אתה עושה פה? לוחמי הנחשים חטפו את קרלוף! לא! נושם! קרקס והקרוניקס חוטפים את המאסטרים של היסודות? מאסטר יסודות לשעבר! עד שהנחשים תפסו את קרלוף, אזקו אותו בוונג'סטון כדי לשלוט בכוחו! נוקבר! וגרמו לו לעבוד! וואו! אתה חזק. הם מכריחים אותנו לבנות שריונות, כלי רכב, כלי נשק. כל מי שיודע לבנות בנינג'אגו הם חוטפים. עכשיו אני מתחיל להבין למה לוחמי ורמיליון לקחו את כל המתכת. למה הם לקחו את מי שהם לקחו? נגרים, עובדי בנייה, חייטים, מאסטרים של מתכת אבא? אבל אתם רק נקראים הנפחים המלכותיים. אתם לא, אתם יודעים, נפחים אמיתיים. מה שומרים? חייבים להיות בשקט. איך נוציא אותה מפה? באותה דרך שאנחנו נכנסנו, אחי. בטח, רעיון נהדר. כולם יוכלו פשוט לעוף לשם. חוץ רגע, הם לא יכולים לעוף. לא, אבל אנחנו כן. ארג'יצו! הזמן אוזל ואני כבר חסר סבלנות. אתה סיימת כבר? כן, סיימתי. זה יספק את כל הכוח שתצטרכו. מצוין. אני מעריך את המאמץ שלך, סיירוס בורג. כאילו שהייתה לי ברירה. עבודה מרשימה. במיוחד אם לוקחים בחשבון את הטכניקות המודרניות העלובות שלך. זה הזמן להדגמה. זה לא עובד. אני חוזר בי מהמחמאות. אמרתי לך, המכשיר לא יופעל, אלא אם כל 4 להבי הזמן יהיו בתוכו. אם כבר מדברים, השלישי מגיע בכל רגע, אחי. והספינה שלי מחכה. אני חיכיתי עשרות שנים. אני מניח שיוכל לחכות עוד קצת. אתה מנסה לחבל? לא, כמובן שלא. תשובה נכונה. אבל רק ליתר ביטחון, אתה תבוא איתנו. קחו את המכשיר אל איירון דום. קרקס והקרוניקס רוצים שהוא יהיה מוכן לחיבור כשיגיע הזמן. אני איבדתי את האות. אין סיירוס בורג? אין פיקסל? לא טוב. מה? איפה מאסטר וו? הוא יצא לארוחה. בערך עדיין בארוחה. היינו חייבים להשגיח עליו, אבל רצינו לאכול, הודות לי עשינו את שניהם. אם העזתם לפגוע בו. בוא, הייתי דואג יותר לך. כן, אתה וחבריך הנינג'ות עומדים לשלם, כי בגללכם נתקענו במשימת הבייביסיטר הזאת. עכשיו אתה באמת בצרה. אמא שלכם לא לימדה אתכם לא להילחם בפה מלא? עצור אותו, אני אשמור על הזקן. היי, איך זה שאתה הוא זה ש... אוקיי, אתה ראשון, קרלוף. למה נינג'ה האדמה מחייך? פשוט יש לי דז'ה וו מלהציל אותך בפעם השנייה. קדימה, ג'יי. יש לך עוד מתכות בכיסים או משהו? קרלוף כמעט שכח. מפתחות מכונית. לא. זה ממש לא יעבוד. רק אם סמוראי אקס החדש יופיע משום מקום ויציל אותנו. אנחנו חייבים לחשוב על רעיון אחר, מהר. רגע, יש לנו בנאים ויש לנו מתכת. אז... כן! מישהו כאן יודע איך לעצב, לבנות ולתפעל מעלית מטען תעשייתית ענקית ב3 דקות? לא? אני חשבתי יותר על סולם. כן, סולם. רעיון טוב. מישהו? רעיון טוב, בנים. תודה, אבא. היי, יש לי שאלה.
כל השריונות ומה שחישלתם, מאיפה כל העיצובים הגיעו? אני שמעתי אחד מהגנרלים אומר שהם הגיעו מנפח מאסטר. נפח מאסטר. קאי, אני לא רואה דבר. תן לי את המפה. מה גורם לך לחשוב שהקרוניקס וקרקס נמצאים כאן? האמת שלא אכפת לי אם הם כאן. בוא נראה, אנחנו באנו ממזרח, מה שאומר שאנחנו כאן, בקרח הדייר. בסוף השביל הזה יש... חנות הנפחים! ההורים שלנו! חכה! קאי! ידעתי! מי אתה? מה אתה רוצה? אני רוצה צדק! אתה אדום כמו לוחם ורמיליון, אבל אתה לא נחש. לא, אבל אתה כן בוגד! אתה התעסקת עם הנפח הלא נכון, חבר. אני לא חבר שלך. כוח אש. לא, אתה ממש לא שומר. אתה, הבן שלי? קאי, אתה ירשת את כוח היסודות שלי. וזה הדבר היחיד שאני ארש ממך אי פעם! קאי, לא! הוא בוגד! בוגד? הוא עדיין אבא שלנו! ניה? בן, מה שאתה חושב עכשיו, אני יכול להסביר. כן, אני בטוח שאתה יכול. קאי, תן לו לדבר! לא יזיק לשמוע אותו! אני בא, מאסטר! מעולה! ללוחמי ורמיליון אין מושג מה עשינו. תראו את הדבר הזה, יציב! לא, רגע, אסור לעמוד למוכן! אופס. זה היה שקט להפליא. טוב, אולי הם לא שמעו את זה. לא, הם שמעו. מתחילים. אמרת שסורק הזמן של בורג יאתר את הזמן והמיקום המדויקים של הגעתו של הלהב. הוא אמור להגיע עוד רגע. זהו זה, שעון בורג עובד מצוין! כמובן שכן. כל מה שאני מכין עובד מצוין. לפעמים זו ממש קללה. רואה? זה היה הקל ביותר להשגה עד עכשיו. עכשיו אתה תודה שלא כל הטכנולוגיה המודרנית רעה? לא עד שנמצא את הלהב האחרון. משימה שבשבילה החפץ הקטן הזה היה חסר תועלת. אמא תמיד אמרה שהוא עקשן. גם אתם הרגשתם את זה? זה היה מוזר! זה היה כאילו, הזמן פשוט עצר! טוב, הם לא ממש עוצרים. עכשיו הם עוצרים. מנהרות כולם! עכשיו! בטוח. אתה סוף סוף... תפסתי. באמת! זה מסתיים כאן! עכשיו! קאי, אתה לא יודע מה אתה עושה! אני כן ניה! אני בהחלט... אני לא ניה, בן. אמא? אני לא מאמין. גם אני לא מאמינה. ניה, התינוקת שלי, גדלת כל כך. אני התגעגעתי אלייך. למה? היא אשמה בדיוק כמוהו! הם עזרו לאקרוניקס וקרקס במשך שנים, הם האויב! זה מה שאתה חושב? אנחנו לא האויב. אז איך אתם מסבירים את זה? חותמת הנפחות של אבא על כל פיסת שריון ורמיליון! הם הכריחו אותנו לעבוד בשבילם. זה חלק מהנקמה שלהם. על מה? על שיצרנו את להבי הזמן. זה היה בזמן שבו הקרוניקס וקרקס היו מאסטרים של יסודות. יש לי רעיון, וזה דורש את הכישורים שלכם. מאסטר האש והמים. בואו.
חישלנו 4 להבי זמן מפלדת כרונו כדי לספוג את הכוחות של מחוגי הזמן. פלדת כרונו חזקה במיוחד. היינו זכותים פיזית וגם נפשית. תודה לכם. אחי ואני נטפל בקרקס והקרוניקס. להבי הזמן לקחו מקרקס והקרוניקס את כוחותיהם, ואז הוא וגרמדון יצאו מערבולת זמן כדי להיפטר מהלהבים לנצח. כשקרקס והקרוניקס בטיפשותם הלכו אחר הלהבים, היה נראה שגם הם יעבדו בזמן. מאוחר יותר גילינו שבדיוק לפני שהקרוניקס נעלם, היה סימן שניבא את הזמן המדויק של שובו. 40 שנים בעתיד. הוא ראה אותו. אז בטח ככה מאסטר הוא ידע מתי הקרוניקס עמד לחזור אל המנזר. הוא ראה את הסימן. וגם קרקס. מה שהוא לא ידע זה שלא רק שקרקס ראה את הסימן, אלא הוא לא נשלח יחד עם אחיו. עכשיו הוא ידע שיש לו עשורים לתכנן. הוא לקח לעצמו זהות בדויה, והחליט להשתמש בביצים מהטורף הגדול כדי ליצור צבא גדול של לוחמים. הלוחמים שלו הזדקקו לשריונות, כלי נשק, כלי רכב. והוא ידע בדיוק מי יוכלו לעצב אותם. כשהוא מעמיד פנים שהוא דוקטור סונדרס הנחמד, קרקס לקח את הזמן וזכה באמון שלנו. חשבנו שהוא חבר שלנו. עד שסונדרס בגד בנו. הוא אמר לנו שיש לו תוכנית לשובו של אחיו. הוא הכריח אותנו לעבוד בשבילו. אחרת. אחרת מה? אחרת הוא יפגע בשניכם. זו הייתה הנקמה האולטימטיבית שלו. בסדר, אבל זה עדיין לא מסביר את החותמת. זה היה מסר. שמתי חותמת על כל יצירה שלי בתקווה שיום אחד מישהו יבין איפה אנחנו, כדי שביחד נוכל לעצור את התוכנית של קרקס והקרוניקס. ומה התוכנית שלהם? לשלוט בכל הזמן. יש לי קריאה של בורג שוב. בטוח. תודה שעזבת אותי, שאלכם בילד לבדי. מישהו היה צריך להשגיח על היפהפייה הנרדמת פה. תחשוב באילו צרות היינו אם קרקס והקרוניקס היו יודעים שאתה איבדת אותו. אני? אתה הוא זה ש... טיפשים! המפקדת העליונה! היי, איך הולך? אנחנו היינו פה כל הזמן. אני יודעת שלא הקשבתם לי. אני יודעת שאיבדתם את האסיר. אני יודעת הכל. אפילו על האוכל. מה? איך את יכולת לדעת את ה... כן, מוח על מטופש. ברור שלא אוכל לבטוח בטיפשים כמוכם לעשות משימה פשוטה. לויד? זיין? ראית את וו? לא, הייתי בעקבות בורג, אבל איבדתי את האות. ואז הוא שוב הופיע. מצאתי את וו, אבל איבדתי אותו, שוב. אני מרגיש שג'יי וכל קרובים לכאן. כן, אתה בטוח? נראה אתכם, לוחמי טיפשיליות! כן, די בטוח. היי חבר'ה, אני יודע שנראה כאילו אנחנו לגמרי במיעוט פה, אבל זה רק שזה נכון! החברים שלנו זקוקים אבל לעזרה. מה לגבי סיירוס בורג? הוא מאסטר וו. אני חושב שהם יחכו. כמו שמאסטר וו אומר, לעולם מה תתחיל למחר, מה שאפשר לעשות היום. נכון. בוא פשוט נקווה שאנחנו לא דוחים את הדבר הלא נכון. אני מצטער, אני לא ידעתי. אמרתם שקרקס והקרוניקס רוצים לשלוט בכל הזמן. איך? הם גרמו לי לעצב את איירון דום, רכב שייסע את לוחמי ורמיליון דרך הזמן. עם כל הצבא הזה, לא יהיה אפשר לעצור אותם. אתה בנית מכונת זמן? רק את המעטפת. מכונות זמן זה לא תחום ההתמחות שלי. אבל הכריחו את סיירוס בורג לעצב מקור כוח שיתפעל את איירון דום. הוא שואב אנרגיית זמן מלהבי הזמן. או לא, אני בדיוק הבנתי. העצירה שהרגשנו קודם, זה בטח היה להב הזמן השלישי. אם קרקס והקרוניקס מצאו אותו, אז יישאר רק עוד אחד. ואם הם ישיגו גם אותו, שריון נסיעת הזמן שלהם יהיה מוכן לפעולה. סלחו לי, מוכן לפעולה זה דבר טוב? הם לעולם לא ישיגו אותו. מאסטר וו מצא אותו זמן קצר אחר שקרוניקס נעלם. הסתבר שיש לו הכוח להפוך את הזמן. הוא ידע שמסוכן מדי לשמור אותו. לפקודתו, הסתרנו אותו.
קבור עמוק במיקום שרק כוחות היסוד המשולבים של אש ומים יוכלו להגיע אליו. וכיוון שהרשתם את הכוחות שלנו, אתם חייבים לעזוב עכשיו. היא צודקת. אם מחוגי הזמן ידעו את כל זה, הם עלולים להכריח אתכם להשיג אותו בשבילנו? הצעה מצוינת. אין מצב, אנחנו לעולם לא נעבוד בשבילכם. בדיוק ככה, אח גדול. אתם כן. או שההורים שלכם התמודדו עם אותו גורל שהם ניסו להגן עליכם מפניו, נינג'ות? לעולם לא. סיימנו לשרת אותך, קרקס. פה זה נגמר. לא ספק. תראו את מי מצאתי. מאסטר! וואו! טכנית לא היא מצאה אותו, אנחנו החזקנו בו כל הזמן. כן, לא איבדנו אותו כי עשינו הפסקת אוכל או משהו כזה. יודעים, חשבתי על זה שלהב ההיפוך הוא הדרך היחידה לבטל את ההשפעה של אגרוף הזמן. אני חושש שזה נכון. אם תרצו להציל את המאסטר שלכם, אתם תשיגו את הלהב הרביעי. ואני אקח את זה. כן, כן, כן! זה מה שאני אוהב! ורמיליון גמורים! העובדים ניסו, נינג'ות בביצה! עכשיו נוכל לחזור לחפש את בורג ואת הוא. אני חושש שמצאתי אותם. בסדר, בוא נעשה ארג'יצו אחריהם. לא נינג'ות, אתם תישארו. אני חושב שהגענו אל הסוף.